קורה היום. ממשלת ישראל ה-37 תושבע היום אחר הצהריים. בנימין נתניהו, ראש הממשלה המיועד, יחזור לכיסא אותו הוא עזב לפני כשנה וחצי. עד שזה יקרה, לנתניהו יהיו עוד לא מעט משימות בין להמשיך את חלוקת התיקים בתוך הליכוד. מאז אתמול, בשעות הצהריים ועד השעות הקטנות של הלילה, נתניהו ערך סבב שיחות יחד עם חברי מפלגתו, ובישר להם מה יהיה תפקידם בתקווה לארבע השנים הקרובות. השיחות יימשכו גם הבוקר עד להשבעת הממשלה. אז נעשה סבב קטן עם אלה שיצאו עם חיוך אתמול בערב ממשרד זאב. נתחיל עם אמיר אוחנה, הוא ימונה לתפקיד יושב ראש הכנסת. יואב גלנט יהיה שר הביטחון הבא של ישראל. יריב לוין מונה לתפקיד שר המשפטים. יואב קיש לתפקיד שר החינוך והשר המקשר לכנסת. חיים כץ ייכנס למשרד התיירות. אבי דיכטר ימונה לשר החקלאות. שלמה קרעי יהיה שר התקשורת הבא. ומיר רגב תהיה שרת התחבורה, והיא גם תהיה אחראית על טקס הדלקת המשואות ביום העצמאות. גם אופיר אקוניס יחזור לקדנציה שנייה בתפקיד שר החדשנות, המדע והטכנולוגיה, ומיקי זוהר יקבל את שר התרבות והספורט. אלה השרים מהליכוד. ולא רק הם, אלא גם חברי ימינה, אלה שעברו מימינה ועברו לליכוד, גם הם קיבלו תפקידי שרים. נתחיל קודם כל עם עמיחי שיקלי, אולי היחיד שיצא מלכתחילה נגד ממשלת השינוי, הוא קיבל את שר התפוצות והשוויון החברתי, וגם עידית סילמן תהיה שרה להגנת הסביבה. גם בפגישות שהסתיימו ממש בשעות הקטנות של הלילה, חבר הכנסת ניר ברקת ימונה לתפקיד שר הכלכלה, וזה יהיה תפקידו הראשון כשר מאז הוא הגיע לכנסת. וגם כתבנו הפוליטי, מוטי קסטל מעדכן בפרסום ראשון, ממש בסמוך לשעה 2 לפנות בוקר, כי גלית דיסטל אטבריאן גם היא תקבל תפקיד שרה, והיא תהיה שרה במשרד ראש הממשלה. כן, אז זוהי הרשימה, זהו המצעד, ועוד נטויה היד, כי יש עוד כמה תיקים לסגור בשעות הקרובות. נכון, ואני מאמין שאני אבשר לך עליהם ממש בשעות הקרובות. בכל מקרה, דיברנו על מי ששמח אתמול, יש גם לא מעט מאוכזבים גם ברשימת הליכוד. אז נתחיל תחילה קודם כל עם סוגיית הרוטציה בנוגע למשרד החוץ, שם גם זה עדיין לא הוכרע. שם המועמדים הבכירים הם אלי כהן וישראל כץ. כתבנו הפוליטי מוטי קסטל מעדכן כי בתום שיחה מתוחה מאוד בין קץ לנתניהו אתמול, ראש הממשלה נכנס, הציע לו לקיים בתפקיד, אבל שני ברוטציה אחרי אלי כהן, אבל כאמור הם עדיין לא הגיעו להסכמות. גם מול דני דנון וגילה גמליאל עדיין יש פערים. וגם אתמול הגיע לכאן חבר הכנסת דוד ביטן למהדורה בשבע יחד עם יעקב ברדוגו וטל מאיר, והוא הביע את מרת מורחו ותקף נחרצות את הממשלה הנכנסת, את ראש הממשלה מיועד נתניהו. בואו נראה קטע קטן ממה שהוא אמר שם. ביבי נכשל במסע ומתן, עשו לו בית ספר כל הסיעות. אני, תן לי רגע, נכשל, התוצאות מלמדות. עכשיו עשו לו בית ספר, ומה הוא עכשיו מראה מנהיגות כאילו בתוך הליכוד? תגיד לי, זה נשמע לך? על חלב שנשפך אני לא מדבר, אבל חייך, מה אתה מראה? מנהיגות כלפי השרים של הליכוד? אתה מבייש אותם, אתה נותן להם להתחנן? זה לא מקובל עליי, מאוד נצטר. כן, אלו הדברים, בהחלט בצורה נחרצת מאוד, ערב השבעת הממשלה. ערב השבעת הממשלה, יש הרבה, כנראה הרבה מאוד גם שלא כל כך מרוצים. בנוסף, נחזור רק בקצרה גם על הלוזית שצפוי לנו בשעות הקרובות. אז הדיון על השבעת הממשלה צפוי להתחיל בשעה 11 בבוקר. נתניהו יציג את ממשלתו, ולאחר מכן גם אינם יושב ראש האופוזיציה החדש וראש הממשלה יוצא יאיר לפיד. מיד לאחר מכן יעלו בזה אחר זה ראשי עשיות הבית. באזור השעה 2 אמורות להתחיל הצבעות תחילה על מינויו של חבר הכנסת אמיר אוחנה לתפקיד יושב ראש הכנסת, ולאחר מכן תתקיים השבעת הממשלה. לקראת שעות הערב כבר נראה את התמונה המסורתית מבית הנשיא של ראשי הממשלה החדשה. אנחנו כמובן ועכשיו 14 נהיה כאן דקה אחר דקה עם כל הפרטים וכל התכונים במשדר מיוחד החל מהשעה 10. כן, אז החל מהשעה 10 משדר מיוחד כאן אצלנו בעכשיו 14. דור, אלו הכותרות של הבוקר הזה, תודה רבה. אתה כמובן תעדכן אותנו באם יהיו התפתחויות נוספות. תודה, תודה דור עזרד.